זה הבסיס שהכנתי בסרטון הקודם, ועכשיו נלמד לקלוע את הדופן. דבר ראשון, יש להרטיב את הקולעים, כדי שנוכל להמשיך ולעבוד איתם. אז אני מגלגל אותם, ומכניס אותם למים לריכוך. אני הכנתי פה מראש 32 מקלות נצרים לדופן, פלוס כמה ספר, למקרה שישברו או כל בעיה אחרת שתהיה. יש לנו כרגע 16 ניצבים, וליד כל ניצב אני אכניס 2 ניצבים חדשים. הכנסתי את הקצה של כולם לתוך מים, ל5 דקות לריכוך. רק צד אחד אני מכניס, חצי תחתון. אני עושה שפיץ עם קאטר לכל המקלות בקצה הרטוב, כדי שיכנסו בקלות לתוך הבסיס. מה אורך המקלות שלקחתי? אני אסביר לכם את החישוב, כדי שתוכלו להתאים אותו לסל שלכם. נכנס לבסיס בערך כ8 סנטימטר. צריך להוסיף את גובה הדופן שאני מתכנן לסל שלי, ובנוסף להוסיף 25 סנטימטר לסיומת רגילה. בסל הזה הדופן תהיה 7 סנטימטר, ולכן לקחתי ניצבים באורך של 40 סנטימטר. ואני ממליץ להוסיף עוד 5 סנטימטר לכל מקל, לכל מקרה. העובי של הניצבים לדפנות יכול להיות יותר דק מניצבי הבסיס. כאן לקחתי נצרים בעובי 3 מילימטר. אני לוקח את הבסיס ומכניס ליד כל ניצב קיים, ניצב חדש אחד, אבל רק בצד אחד שלו. אני חותך את הקצוות הבוטים של ניצבי הבסיס. אחרי שחתכתי את כולם, אני מכניס ניצב אחד נוסף בצידו השני של ניצב הבסיס. עכשיו אני אקלע 2 שורות תוך הכפלת מספר ניצבי הבסיס. הצד עם הקצוות החתוכים הוא הצד התחתון, בזמן שאני קולע. ולכן אני הופך את הבסיס ומתחיל לקלוע. אני קולע כל ניצב בנפרד. הקליעה היא מעל 2 ומתחת ל1. ואני מפריד את הניצבים הצמודים כך שיהיה רווח אחיד ביניהם. כשקולע נגמר, אני מחליף אותו וממשיך לקלוע. הניצבים הם ארוכים וזה דורש מרחב גדול. יש להיזהר בעבודה איתם שהם לא יישברו. אפשר לעבוד על השולחן או על הברכיים.
כשאני מגיע לאזור שבו התחלתי לפצל את הניצבים לשניים, שזאת נקודת ההתחלה, אני עוצר, ואני הופך את הבסיס וחותך את הקצוות הארוכים. אני משתמש בשפיץ פלייר כדי לעשות מעיכה קטנה בכל הניצבים בסמוך למקום סיום הקליעה. ואז אני אוסף ומעלה את כל הניצבים כלפי מעלה, וקושר את כל הניצבים יחד, כדי לשמר את הצורה האנכית. מכאן ואילך אני מתחיל לקלוע את הדפנות. הקליעה נעשית בין הברכיים, ובאותו הסדר של מעל שניים מאחורי אחד. תמיד גם אפשר לקלוע על שולחן. בשלב זה אני צריך להחליט איך אני רוצה שהסל שלי ייראה, עם דפנות ישרות או עם דופן משופעת. לדפנות ישרות אני מציע לקלוע 3 שורות כשזה עדיין קשור. לדפנות מתרחבות משופעות עדיף לעשות רק 2 שורות כשזה קשור. אחרי שסיימתי לקלוע 2 או 3 שורות, אני פותח את הקשירה למעלה, ומעצב את הסל לצורה מבוקשת. חשוב להשגיח שכל הניצבים עומדים ישר, ושהם לא נוטים כלפי פנים. הנטייה לרוב שהניצבים לנטות כלפי פנים. ולכן עלינו להיות בתשומת לב לכיוון הזה, ולבדוק כל הזמן שהדפנות הולכות לכיוון שבחרנו. לא למהר, זאת נקודה קריטית לעיצוב הסל. אז תיישרו הכל כמו שאתם רוצים לפני המשך הקליעה. אני ממשיך לקלוע עד הגובה הרצוי. כמובן שכל 2-3 שורות קליעה אני עוצר ובודק את העיצוב ומתקן אם צריך. אל תחסכו בתיקונים ובבדיקות האלה תוך כדי שהסל שלכם יהיה ישר ומעוצב כמו שתכננתם, כי בקלות אנחנו מאבדים והסל מתחיל לקבל נטיות שלא שמנו לב אליהם, רק כדי להמשיך לקלוע כדי לגמור. אז אני כן ממליץ לעצור בכל הזדמנות ולבדוק. אני ממשיך לקלוע עד הגובה הרצוי. ואז אני מחפש את נקודת ההתחלה של הדופן. נקודת ההתחלה של הדופן זאת הנקודה שבה הקליעה עברה מצד הבסיס לצד הדופן. ושם אני מסיים את שורת הקליעה העליונה. כדי שיהיה לי מספר שווה של שורות,
לכל אורך הדופן. כשאני מגיע לנקודה זו, אני עוצר. בקליעה רגילה, אני קולע עם השמאלי ביותר ועובר ימינה. וכדי לסיים הייתי מכניס את הקצוות פנימה אחד אחרי השני, מהשמאלי לימני. תמיד אחרי 2, מהשמאלי לימני. כדי ליצור סיום יותר מתון ובלי מדרגה, אני מכניס את הקצוות פנימה אחרי 2, אבל בסדר הפוך, מהימני לשמאלי. בסרטונים הבאים נלמד איך לקלוע את הסיומת ולעשות ידיות לסל. מוזמנים לעקוב אחריי ביוטיוב, ואם אתם עדיין לא עוקבים אחריי באינסטגרם ובפייסבוק, מוזמנים גם שם להיכנס ולעקוב. יש קישורים בתחתית הסרט.